שלום לכולם ושלום לכל מי שמניב ורשום לערוץ שלי ביוטיוב. אז אחרי שלמדנו את י"א של החזקות שלפי של החלק השלישי של מיימר בוז של לגוני שזה הרבי הריאס. אז עכשיו אנחנו נלמד את אות י"ב וי"ג. והנה להבין עניינו עושה למעלה, ודי נהייתה בתיקוני זוהר, כתוב בתיקוני זוהר, אור אין סוף למעלה עד אין קץ ולמטה עד אין תכלית. והנה מה שהם אומרים למטה עד אין תכלית, הכבוד שהגילי והתפסות ובבחינת אינסוף בלי גבול כלל. וזהו קריאת שם דשימור אינסוף. למה? כי האור עצמו הוא אינסוף. וטעם הדבר הוא לפי שהאור הוא מעין המאור. וזהו עניין המאור. ולהיות שעצמו אותו בבחינת פשיטות ובבחינת אין סוף לא חיינים לגם האור שומן אמרו אז הוא גם בבחינת אין סוף. וזהו אור אין סוף שהאור עצמו הוא בבחינת אין סוף. והנה מהאור הזה היו עולמות וצורות עד אין קץ ובלי גבול כלל. ובאופנים אחרים לגמרי. ובאופנים אחרים לגמרי, ראינו שהעולמות והצורות גופו הן בלי גבול, לבד נשם בלי גבול במספורם. וכמיימר בפירוש עניין צורות אין קץ, של צורות עצמן, אין בלי גבול ואיבר, אין בלי גבול לבד, נמצאים במספר בלי גבול, וכדי תבדו עדות, שזה כתוב בזוהר, כאותו אין, שמתפשט לכל צד. אז מתי שתסתכל עליו, אז אתה לא תשכח אלא את האור לבד. למה דלייתן בבחינת פשיטות בעצם לזדות ובבריבוי התחלקות מהמדרגות עד אין שיעור. לזהו אמרו דהתפסת לכל הכיוונים.
אבל אמיתתו הוא האין שבלבד, שבחינתך הזו כמיימר אין תוכל ולא בחושבל, ולהיותו בבחינתך בעצם הנה כאן שהוא בבית גלות ובלו בחושבל. שכאן קפתי כמיים מרן תוכד ולא בבחון שבן, אולי יותר בבחינות חד בעצם הנה כאשר הוא בא בית גלות ולא בחון שבן ובבחינות ריבול ביותר, אבל אמיתתו הוא בבחינות חד ממש. והנה מה שנתלו הצורות במתפרן שלו כדי לקבל ספר יגירו אין שצורות תשע ולא תשע, אין שעובר לא אחד עשר. הנה גבל ידי הצמצומים שהיה באורות וברוכו. למה? כי על ידי הצמצום הרי בא האור והגלו בבחינת מיד הגבול. ולא כן הם במספור. שבעים צלות. ובכל זה הנה אחרי סימפסום ניצבו 44 עולמות בלי גבול ובלי נשיאור, וכמו שקוט הזה עולם הוא של מספור, וכמאמר רנזל אז תקריא אלמות של העולמות שהן עולמות בלי שיעור מספור כלל, כדי שבדיר בדיר רבי שזה גם כן מהדבר. בגולגולת יושבים טרנסר אלפי אלמין, והמספר הזה ב-12,000 הוא רק לפי העניין שהוא מדבר שמה. על מה הוא בעצם מדבר שמה? שזהו מספר כזה, אבל באמת הוא בלי גבול, עד שגם המדרגה היא יותר תחתונה במדרגת האצילות. שבחינת מלכות להציל את זה, הנה בא ממנה הריבוי ואיתה באותו הדין מספור, וכמו שכותב מה רב ומעשיכו ומוגד למעשיכו שהם ריבוי לנברואים וגדולי לנברואים, כמביא עבד ברומן של ואירו שבדיוק היה פרסה לתמול תסבת וכל זו לפי שהאור
ואין סוף בלי גבול, ולא חיילים לדם כמו שבא על ידי סימפסון. הנה הייתה בוטו בלי מספר הגבול, עכשיו את אותי י' ג' ואין נלמד שאומר למטה עד אין תכלס. זה קל על הגיל והתפנטות, שבבחינת התפנטות, בבחינת אור אין סוף ואין שירו בלי גבול, מה מסד למטה במדרגות היותר האחרונות והיותר תחתונות. וזהו אורן סוף למטה עד אין תכלס. שהתפנת אותה אור בבחינות אין סוף בלי גבול כלל, עד המדרגה יותר מטה-מטה, בין עולמות האין סוף שלפני סימפסון. והעולם השני ששמה מהירה אור אין סוף בגלל. הרי הם קלים לאור אין סוף. למה? זה להיות שגם הכלים הרי הם אלוהי קוטממים. ואם כן אין פלא כלל, למה אין פלא? כי האור אין סוף ומהיר שמה בגילוי. וכן אין פלא מה שהם יכולים לקבל את האור אין סוף הגלוי. הגלוי. אבל למטביע בריאה יצירו ואנשיו. הרי הם בחינות מטו, למה? ככלים של הפילד הם כמו הגוף לנשומת. אבל מה שכאן על ביאנסים, רק הלבושים לאור הכלים באנטילטים. שהם בבחינות גופו כנל המתלבט בהם. כמיימר, אם אל ינם מכננה בקורסה שלה, שהם עליונה ובחינות בינו דאזלים. הרי היא מכננה בקורסה לה, עולם בכיסא, שוב עולם הבריאה. שצורות בבין שירה ואופן באנשי. ולא כן נקרא ביה מפה לפין שבלבושים לאור האנשי. ובלבושים דביה אומר דמיינו פרחן נשמתם לבני נוסו שהם אני שומעת. למה? כי רוב הנשמות זה מביאה. ורק אחד בדור ובדורות הראשונים זה נשומת דאנסילס. ובדור הזה זה עבר. אבל רוב הנשומים שהם נשומים בביאה. אלא שבביאה גופו, הנה הנשומים שם הם פנימיים ומלאכים חיצוניים, וגם העולמות הם חיצוניים.
هم خسائنهم هم خسائنهم ده خسائنهم وبغيب الإنسان سلوك الإنسان سلوك أغب بيامي مدرقة لمدرقة بغيبية مدرقات הרי מתעלם ומתעטר האור עד שמתי שהוא מגיע לעולם הזמון בתגנשן ולכן כל ההשפעה והרגילי בעולם הוא על ידי הרגללים והמדלות וגם כתוב שאין לך, אין שם למלאך שאומר לו תגדל. וגם הוא אומר גם בבעות הזאת, בבעות ג' על פרעה. מה הקשר כאן פרעה? שמתי שהאלוקות שבאה לכל העולם אני מתגשמת כל כך עד שיש את פרעה שאומר שאני אשת את כל הנילוס ואת כל ארץ מצרים אבל זה לא נכון, למה? כי מתי שיעקב אבינו הוא ירד למצרים אני ברך את פרעה שאני יעלה לקראתו וגם הוא אומר פה שכמו שיש עם פרות, יש גם עם בעלי עסוקים ואנשים שלומדים. שהבעלי עסוקים עוד אחרי שהם עושים את העסקים, אז הם אומרים, אני עשיתי את העסקים. כוחי ורושם ידי עשו את העסקים. אף על פי שהוא מבין שכל הפרנסה שלו זה בא מהקדוש ברוך הוא, אבל בכל זאת הוא אמר שכל הפרנסה שלי אני אשת את זה. ואותו דבר גם עם מישהו שלמד תורה. יש לפעמים כזה מצב שמישהו שלמד תורה הוא שוכח על הקדוש ברוך הוא שהוא בעצם זה שהביא את התורה. ונעשה התוועדות קטנה התוועדות אחרונה ליוד שבט שכמו שאמרנו אתמול שביוד שבט זה היה
Adams to go up here and it's the lake where you will cook him when I have to do with me in the man of the rabbi. And you can use את הגיס של הרבי, את הרסד. והיו כאלו שמרו את הרבי. וב-י"א שבטוף של י"א הרבי התחיל את המיימר, המיימר הראשון כמובן שהוא אמר, הוא התחיל ככה. כל שב כבוד קדוש השמונה רבך מיד מאור, במיימר ליום הצטרפות היוד שבטי תוסן יוד. ואז בואו שלגו נחשי קולו וזה בעצם היה הסימן שסוף סוף קיבלנו רבי חדש. והרבי אמר שכל המטרה שלנו כאן בעולם זה להביא את הגאולה. זה בעצם כל המטרה שלנו. וזה היה מיד. זה היה כמה שנים אחרי השואה. אחרי שכל היהדות ובפרט היהדות החרדית הייתה מרוסקת לגמרי וכל חסידות התכנסה של הרב שלה או של הרבי שלה. וכאן בא הרבי מלובביץ ואומר, וכאן בא הרבי ואומר שצריך לעשות ופורטו. מה זה אומר? צריך להפיץ את היהדות בכל מקום בעולם. ומתי שהרבי הריין שהגיע לאמריקה, שזה גם היה אחרי התורה. אז הוא אמר, אמריקה אינה שונה. ומה זה אומר? זה אומר ככה. זה אומר שברוסיה אז היה גזירות והיהודים שמה הם עשו מסירת נפש ופתאום באמריקה הכל היה פתוח וחופשי
Conference, Dark Conference, kaybettiler. Bunun çocukları tutulurken ve tanesi yok. Kahalıklar çocukları da orada mübkina ruhanı ve an bütün Arabiyaların sütüye büyük ve hırın Amerika inansına Sıgan ve Amerika ısrarla Afrika tutuğa ve yadur oto da balkumu oldu Rusya ve Nigmar etten şuurim ve tekrar tutakon ile yutmak ve tekrar dola sadlifne yutmak nilke kulanı bırakıp letved imara bibi ira koydusu ve ara koydusu o bebeğin sanmak gözüm sülesi ve tayhafım edin amin. לחיים, לחיים ולברוכים.